لا تعالوا ولا تعالي تعالي يلا علي يلا علي سا ما تيجي شنو نو سا سا نو شاذا مالي شاذا مالي ديمو علي غوي علي أغل بوت علي إيفو أغل لو فالي فو أغل I'm on it أوي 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 ما וואי, אני רואה את החלון, אני רואה את החלון, אוי ובוי, שי, נו, שי, יש לנו הכל, אחי. מיינר, מיינר. יש וואי. נייס שוט. מישהו פה, אני כבר אמרתי לכם את זה. שי, למה אתה זה? אמרתי לפני, היה לכם זמן תגובה. מה אמרת? לפחות, לפחות אתה מצילם. אה, בצונה. אנחנו רוצים לעשות את זה כולם, לא מה? כי אתם לא מצילים אותי לתחנון. נראה, אדי רדי אותי. פעם הבאה, תצרפו אותי לתחנון. Go for the jump shot. אדי רדי אותי.